חמש דקות לעשות שאל. וחמש דקות של סרט, זה אולי 5,000 ג'ורי שם. אז תצא משם כבר, מהראש הזה כבר. מהפריים הבודד הזה. תתחיל, יש דברים הרבה יותר מסובכים. תראה לי, סל. זהו, זה נגמר פשוט. עכשיו זה נגמר? כן, תראה לי בבקשה. כאילו, הקטע של ויכוח בכיתה, מה שצילמת, אתה יכול להראות לי? כן. אני עבדתי עם תאורנים לבמה שלא היו רבע טובים מצייר. צייר שהגיע לסט, פתר לנו בעיות תאורה בשנייה, כי הוא ידע מה לחפש עם קומפוזיציות. ואתם... אני מסכימה. זה השחרדים. אני צריך להגיד. לא, אתה לא צריך להגיד. משפט אחד, אני מצטער, סליחה, זה דברים אוניברסליים. זאת אומרת, אם תפסת את ה... זאת אומרת, אם אתה מבין את המערכת היחסים הזאת, היא פשוט אוניברסלית לכל דבר. לסטופ מושן, לציור שאתה רוצה לצייר. אני מסכימה איתך. אני מסכימה איתך. זה אולטימטיבי, זה עובד בכל מושן. אני מסכימה איתך, אני חושבת שאני פה, קודם כל, כאילו רומן שאני... מורידה את הכובע, ואני בטוחה שיש לי המון מה ללמוד שאני בכלל לא יכולה להספיק בשנה הזאת. ובלי שום קשר, יש עניין של גישה, שלא כל מורה מצליח להעביר את מה שהוא יודע לסטודנטים שהוא מלמד. ובפועל, מה שקרה זה שגם אם הוא הבן אדם עם הידע הכי מדהים שאנחנו יכולים לקבל, זה איכשהו לא עבר, משהו כאילו נדפק בדרך, וזה לא היה בגלל שלא הגענו. אין לה זכות לרדת. זה פשוט, אני לא מספסתי שום דבר, זה פשוט, סליחה, זה פשוט חוצפה. אבל איזה מה, יש לך עוד תלמידים שם, תפתחו את הראש של שוטל. אבל יא, אין שאלה, איזה מהזמן אותי, אני פגש אותך. יש לנו מצלמה, יש לנו קאט. נכון. יש היום דברים שכבר לא דברים ציור השמן האלה שכבר היום ככה. העולם לא התקדם, כולם מצלמות, כולם מחשבים. יאללה, צא. אל תגידי בתחת שלי. צא מכל העולם של האקספרסיוניסטים והאקספרסיוניסטים וכל האלה עם הציור השמן. כבר פוגעות פה. כבר כולם אתם שמים זין עליהם, אתה לא מבין? למה זה כבר כלום? להגיע לאיכויות בשמן, זה כבר לא כזה בעיה, לא עושים אותו. זה כבר לא כזה בעיה, תבין. היום הקטע הוא מספר סיפור. היום מצלמה, היום תאורה, היום יש לך היום דברים, אלוהים ישמור. די כבר עם הציור השמן הזה, צא משם, צא מאחור הזה. אתה כל כך חופר את עצמך בתוך החור הזה של הציור השמן, והציור השמן, והציור השמן. די כבר, צא משם. העולם כבר מזמן התקדם משם. אתה עוד תקוע ברנסאנס. אין ספק. ואני לא אומר שזה לא הבסיס. זה הבסיס. זה הבסיס של כולם. וזה הבסיס של כל האומנויות. אבל אתה צריך להבין שכבר התקדמנו מעט. אולי לא התקדמנו, אולי הלכנו אחורה. לא שאלת את עצמך, אולי הלכנו אחורה. אולי, אולי, אבל זה אתה צריך להגיע עם עצמך. אתה תפסיק לצלם, זה פשוט חוצפה. ברור שכל הסוד נמצא בתוך ציור שמן טוב. כל הסוד, לא משנה איזה טכניקה תשתמש, קלאסי, טופ מושן, תלת ממן. כל הסוד נמצא בתוך ציור שמן אחד, אני מודה. אבל צריך להבין שאין לך ציור שמן אחד. יש לך 5 דקות לעשות שאל. וחמש דקות של סרט זה אולי 5,000 ציורי שמן. אז תצא משם כבר, מהראש הזה כבר. זה הפריים הבודד הזה. תתחיל, יש דברים הרבה יותר מסובכים. תראה לי, סל. מן חגיגה כזאת, המצלמה כאילו יושבת על השולחן. אנחנו בקאט מהשעון. בקאט מהשעון, עוברים לכאן. יש כאן איזשהו סוג של חגיגה. יש עוגה ויש נר שהוא קצת בצורה של דינמיט. עם מינץ כזה שרוקד עליו. יש כאן חוגגים, אנשים, חשבתי אולי ערבים ויהודים, אולי כאן יש את מדינת ישראל בעצם, היא לבושה בצבעים של כחול ולבן. כמו שאתם בטח לא רואים איפה שאתם נמצאים, יש כאן 3 חוקים שיוצאים מהעוגה, ואז אנחנו עוברים מכאן לכאן, זאת אומרת, המצלמה יורדת, והשולחן כאן,
מתחת לשולחן, כמו שאתם בטח לא מבינים, יש כאן שלוש קונוסים כאלה של דינמיט, שמחובר אליהם השעון שראינו פה מההתחלה. אז היא עוצמת את העיניים, ועושה אנטיסיפיישן לאיפה, ורואים קלוז-אפ של הדינמיט, הקצה של הדינמיט עם הראש שלה. ואז אנחנו שוב בעצם כאן זה המעבר הוא בקאט וכאן, לא, כאן המעבר הוא בתנועת מצלמה וכאן המעבר הוא בקאט למין שוט כזה שהוא טושוט בעצם שגם של הפצצה וגם של החוגגים כשבסוף מה שקורה זה שמדינת ישראל מחבה את הנרות והשעון נעצר מבחינת אמירה אישית יש כאן אמירה שיש כאן הסתרה של הקבוצה שהיא נמצאת מתחת לשולחן והחגיגות הן כאילו ממש על ההפצצה ובעצם הסוף הוא קצת כן נותן תקווה אם באמת מדינת ישראל תכבה את הדינמיט אוקיי אז יו, יש לה גם בפתמה זה, אם אני מבין כן, ברור. בשתי הפתמות, לזאתי. לזאתי בפתמות יש... אפשר היה, תראה, זה כאילו מבחינת ה... איך לקרוא לזה? כאילו, מבחינת הנתונים הפיסוליים שלה, אתה מבין? אז יש פה עוד דברים שכאילו... זה קטע של להסתיר את עצמך, לא של לעמוד ככה, כאילו גם אתה במה במידה של ה... כן, משהו קצת יותר... אולי הפנים מבואשות יותר. כן, בדיוק. היא נראית די... הראש כאילו, כן, זו השפלה. היא נראית בשוק אמנם, אבל היא נראית כאילו חלק מה... כן. רואים שזה משהו שעניין אותו? אני חושבת שהסצנה ממש חסרה בקטע של מי הם, כאילו הקטע שהיא הולכת להצליף בה, שלא רואים את זה, כי הם פשוט... הם שם, אבל הם לא עושות כלום. כאילו, אין לה... מה שאומר לקרות? היא אוהבת השתנות? למה בחזרה? יש פה סט, יש פה סט של סדומה, אני רוצה לדבר על זה, מה? אני רוצה לדבר על זה. זה מעניין אותי, מה? אותי זה מעניין, אותי זה מרתק. אני רוצה לדעת אם יש פה השתנות. די, די. אתה לא מתקדם? מה? בואו נדבר על זה, מה? שזה מה שמעלה לי אסוציאציה, אני רוצה לדבר על זה. יאללה, שיהיה בהצלחה. מה יש לך, מה?